על יעקב אטרקצ'י, שהחיים שלו בימים האחרונים לא אטרקצ'יה, כי הוא מנכ"ל חברה קבלנית. טורנדו אינוורטר. עכשיו תשמעו על יעקב אטרקצ'י, שהחיים שלו בימים האחרונים לא אטרקצ'יה, כי הוא מנכ"ל חברה קבלנית, והוא מוצא את עצמו תחת מתקפה אלימה של חרדים קיצוניים, בגלל הטענה שהחברה בונה פרויקט על קברים יהודיים. ככה זה נראה. תקשיב, עומדים פה עשרות בועטים בדרך. פתחו את השער, תגיד לו. שים להם לחצר, זה הזיה, אין משטרה, אין שומרים, אין כלום. ביתא ישראל הנפגר! עדיין לא באנו. יעקב, שלום. שלום. באיזה רמה אתה מאובטח? תראה, עכשיו יש לי 5 מאבטחים ליד הבית שלי, 24 שעות ביממה, שאני בחיים שלי לא הסתובבתי, לא עם נהג ולא עם מאבטח. אני גר עם אשתי, ובבית הבן החייל, השניים הגדולים כבר לא גרים בבית. אנחנו גרים בשכונה, בצפון תל אביב, שכונה הכי שקטה בתל אביב, שכונה חילונית לגמרי, שקטה, ופתאום בשלושה שבועות האחרונים, כמעט בכל לילה, באים פורעים. דרך אגב, זה פלג של נתוני קרתא, אלה שונאי ישראל, אין להם שום קשר ליהדות, שום קשר לקברים, שום קשר לכלום. הם פורעים, הם באים. תראה, ביום חמישי שעבר זה הגיע לשיאים, שהם באו לעשות פוגרום. אתה רואה, גם המצלמות רואים את זה, ירדו משני אוטובוסים, 100 אנשים, עבריינים, מחבלים, אין שם אחר לדבר הזה, ולא באו להפגין, צבעו על הדלתות, באו לפרוץ לי הביתה, המאבטחים בגופם הצליחו איכשהו לתמרן ולעצור. עכשיו תחשוב ש100 המופרעים האלה אצלי בסלון, שאני ואשתי, אתה יודע... מי משלם לאוטובוסים האלה שמגיעים אליך הביתה? תראה, אנחנו דיברנו עם הנהג, דרך אגב, נהג ערבי שמסיע אותם, הוא אמר לנו, כל אחד מהם מקבל 1,000 שקל מזומן, ואם עוצרים אותו 2,000 שקל. אני אגיד לך זה גוף ממומן. עכשיו, זה אני אגיד לך מי משלם להם. נו. מי שרוצה לקבל תשלום ממנו, הוא משלם להם. זה תשלום... אני הייתי... מקרוב ראיתי פרויקט ביפו, שמצאו מתחת... כשחפרו, וואו, בית קברות. מיד הופיעו אלה, עם כל הפסים וכל העניינים. תוך יומיים זה נסגר, הכסף עבר. וכמה? שקט. אני לא יודע. שקט מוחלט. אני טוען שזה פשע מאורגן, יש פה גוף מאורגן, משלם, מקבל תרומות ופרוטקשן. תשמע, המנהיג שלהם, ראש הכנופיה הזאת, אומר לי, יש לי 300 לקוחות, תקשיב טוב, עכשיו אני אסביר לך מה זה 300 לקוחות, גם ממשלתיים וגם פרטיים. אתה יודע מה זה אומר? ש300 גופים במדינת ישראל, כולל ממשלתיים, כולל פרטיים, הוא מעיד על זה, משלמים לו פרוטקשן. כמה הוא רצה? הרי על מה משלמים לו דרך אגב? זרקו לחלל האוויר 10 מיליון שקלים. אני אשלם הבטחה 10 מיליון שקלים, ולא אשלם שקל פרוטקשן, לא משנה מה יקרה, ואני אקריב הקרבה עצמית. תקשיב, אם אנחנו ניתן יד לדבר הזה, בוא נסגור את המדינה. רגע, אבל בוא נתייחס לגוף הטענה. אבל זה קורה שנים, זה קורה שנים, לא? וזה מחמיר, וזה מחמיר. לא יודע אם מחמיר, אני מכיר סיפורים כאלה לפני 20 שנה. ואני אגיד לך למה זה מחמיר, בגלל הרשויות. תקשיב, אם רשות העתיקות מנרמל את הדבר הזה, ואומרת לנו, לכו תתפשרו איתם, מי הם בכלל? הם גוף חוקי? הם גוף מוכר על ידי המדינה? למה הם יותר טובים? שלחה אותך לדבר איתם? הביאו איתם, מנכ"ל רשות העתיקות בא עם הפושטק הזה אליי למשרד, ואומר לי, תסתדר איתו. אבל למה? הרי מה החוק אומר בעניין עבודות בנייה במקומות שיש בהם אולי קברים? אז תראה, יהוד עיר מוכרזת עתיקות, כמו לוד, כמו רמלה, כמו יפו, כמו ירושלים, כמו עכו, כמו טבריה. בחוק זה מוסדר, דרך אגב, דבר מאוד חיובי, שחושפים ארכיאולוגיה ובודקים ומתעדים. זה מאוד טוב, ולומדים על זה אחר כך בספרים וכו'. עושים את הדבר הזה, אבל זה לא בא על חשבון הבנייה. ורשות העתיקות, דרך אגב, תפקידה לעשות את זה ולאפשר בנייה. אנחנו מדברים על מרכזי ערים. דרך אגב, זה פרויקט אצלנו פינוי-בינוי. אני הרסתי בניינים קיימים שנבנו בשנות ה-50. זה אפילו לא קרקע בתולה. איך יודעים שזה לא קברים של יהודים? כי ביהדות הרי יש כללים יותר מחמירים. אז אני אגיד לך, רשות העתיקות הגדירה את התקופה הזאת, תקופה קדמונית של למעלה מ4,000 שנה. לא היו יהודים, מה לעשות? וואלה. דרך אגב, לפני 10 שנים בניתי ביהוד, המוסלמים טענו זה מוסלמים. אז אני אומר לך, זה לא זה ולא זה. דרך אגב, מדובר למיטב הבנתי, אני אדם קדמון. תקופה חלקוליתית, 6,000 שנה אחורה, אבל לא משנה, דרך אגב, אני מכבד כל דבר, דרך אגב, גם אם זה מוסלמים, גם אם זה יהודים. עכשיו, אין בעיה. עכשיו, אומרים לי,
זה לא יהודים, אבל לא נשלל יהודים, אז מבחינתנו זה יהודים. פטנט חדש. אבל שר המורשת עצר לך את הבנייה. שר המורשת מיכאל אליהו עצר לך. שערוריה דרך אגב. אבל לפני זה אני אומר לך, זה לא כפרים יהודים. אבל אין בעיה, אתם חושדים, אין בעיה, אני מביא רב. אנחנו מעבירים את זה לקבורה, הכל בסדר. ככה צריך לטפל בזה, ואנחנו מטפלים בזה בשיא הרגישות, ועל פי החוק. אז מבחינתם, מה הם רואים? יש פה בית קברות, לא ייבנה לעולם. אז הם אומרים, נמצא קונסטרוקציה, נביא מהנדסים, ונהיו גם מהנדסים, הבנת? כי הנשמות צריכות לצאת דרך החללים. וזה יעלה לך כסף. תגיד, יעקב, איפה המשטרה פה? אתה מציג פה עשרות פורעים שעמדו לעשות בך לינץ' ביום חמישי שעבר, וגם הסמנכ"ל שלך הבנתי, גם באלקנה נדמה לי, שגם אליו הגיעו הביתה. איפה המשטרה פה בכל הסיפור הזה? שערוריה גדולה. אני לא האמנתי שאנחנו נמצאים במדינת חוק, ואני אזרח שומר חוק, ואין הגנה. פשוט לא קיימים. הם מגיעים באיחור, גם כשהם מגיעים הם לא עושים כלום. תשמע, 100 פורעים היו אצלי בבית, הם ראו את זה בשידור חי. ראו את זה, זה לא זה. ודרך אגב, הכל מצלמות אבטחה, הם קיבלו, כולל, רואים את האנשים, 5 דקות, תאמין לי, אם אני בלש ואני לא בלש, אני יודע למצוא את האנשים האלה ולהגיע ומי שילם להם והכל ולעצור אותם ולחקור אותם. אז גם לא הגיעו ביום חמישי וגם לא עצרו. יפה, לא עצרו אותם, חכה. עלו לאוטובוסים, נסעו לאלקנה למשנה למנכ"ל שלי, שברו לו, הוא לא היה בבית, שברו לו את החצר וכו', ונסעו לבית שלהם, אף אחד לא נעצר. אז אני שואל את עצמי, איפה אנחנו זה? אני מאוד מקווה שהקריאה שלי לא תיפול אוזניים ערלות, כי כרגע אנחנו מרגישים מופקרים. אז תגיד משפט על שר המורשת שעוצר לך את הבנייה. דרך אגב, זה גם שערוריה. שר המורשת, עם כל הכבוד לו, שלא יתערב פוליטית בדברים האלה, מה הוא קשור לארכיאולוגיה? הוא אחראי על רשות העתיקות. הוא עצר לך את הבנייה? כן, כי הוא אחראי על רשות העתיקות. היום הודעתי לרשות העתיקות להפסיק את הבנייה. אני חושב שזה לא בסמכותו, כן? אני חושב שהוא לוקח סמכות שלא קיימת לו. אני חושב שהתערבות פוליטית פה היא פסולה לחלוטין. אתה מבין אגב את האירוע. השר לביטחון לאומי מכריז שהוא נלחם בפרוטקשן, הפרוטקשן מאיים על הטרקצ'י, בינתיים שר אחר מעוצמה יהודית עוצר לו את הבנייה. אז מי יפעיל את הפרוטקשן? אז רק ניתן תגובת משטרת ישראל בעקבות דיווחים על הגעת מפגינים לכתובת פרטית, הוזעקו למקום כוחות משטרה, נפתחה חקירה לבירור המקרה, במסגרתה נבדק חשד להשגת גבול וגרימת נזק לרכוש. חשד. תגובת המשטרה. מה זה חשד? רואים, לפרוץ לי לבית, מה החשד? רואים אותם, תעצרו אותם, תחקרו אותם, שלחו אותם לבית סוהר, או לגיוס, לא יודע למה. יעקב, כמה הם לא צריכים להיות אצלנו בשכונה. חשמל את הגדרות. חשמל את הגדרות. רציתי לשאול כמה תעלה דירה ביהוד. קודם כל, יהוד אזור מצוין, ואנחנו בונים פרויקט פינוי בינוי לתפארת. אני לא מוכר לו דירות, אבל אני כן אגיד לך מה. רציתי לראות אם הניצוץ היזמי עוד קיים. אני כן אגיד לך מה. אנחנו בשנה וחצי, אנחנו חברה ציונית, אני בשנה וחצי האחרונות, כולל בפרויקט ביהוד, כל המבצעים שלנו, כל ההנחות, לאנשי כוחות הביטחון. זה הרעיון. אלה נגד המדינה, אנחנו בעד המדינה. זה המשוואה. שהמדינה תגן עלינו לעשות את העבודה שלנו, לבנות את הארץ. יעקב הטרקצ'י. טוב, רצינו גם לדבר על זה. הוא היה מנהל המשא ומתן של הליכוד בבחירות. אבל התרחק מאוד מהעולמות האלה. אגב, הוזמנת לחתונה של אברהם? לא. של אבנר? לא. טוב, ללמדיכם. יוצאים להפסקת פרסומות, אחריה נשמע מה נתניהו אמר על השיחה עם טראמפ. אחרי יום שני ברציפות של מהומות בלוס אנג'לס, תום באום הצטרף אלינו בדיווח משם, מתוך הלהבות. כתבנו. יאללה, כבר חוזרים. יש לי פחד מהרמות, כי יושב לידי כאילו מומחה הרמות של כל העונות. רגע, תבואי את עם העורף על הרגל. איך את מגיעה עם העורף לרגל? תעזבי עם הידיים. לא, זה כואב לי. כן, זאת התוכנית השלישית שלנו, וזאת הרמה. וואו. זה אחד הריקודים הכי קשים שיצא לי לבנות בעובדים כוכבים. התוכנית משודרת בחסות משקפי שמש קטליה, רק 199 שקלים. יאללה, תעבור לזוג חדש. את יודעת, קרן, יש צעדים שממש קל לעשות. כמו לעבור לקרן הפנסיה הנבחרת של מור למשל? בול. וקפיטל ג'רוזלם, ברובע הכניסה לירושלים. חוויית מגורים אקסקלוסיבית. וקפיטל ג'רוזלם. משקפי שמש קטליה, רק 199 שקלים. יאללה, תעבור לזוג חדש. תשאלו את ChatGPT, איזו חברת ביטוח משלמת תביעות הכי מהר בישראל? אני יודעת, אבל יש מיליון מותגים. נכון, אבל יש רק מותג אחד שמאפשר לך קודם לבחור, ורק אז להחליט. לראשונה בישראל, מתקדמים ל-SUV החשמלי של ליפ. לא אהבתם, תחזירו ותקבלו כסף בחזרה. מבצע כזה הזיה? עוד לא היה. ליפ לוקח בענק.
אומרת שבקרוב הכל עומד להשתנות. חובה עליכם להיות שם. גינדי משיקה את פסגת הנדל"ן. ווג שדה דוב, הריביירה החדשה של תל אביב. 149,000 שקל למטר. 35% פחות לדירה. האמת? אין מחירים כאלה. לפרטים חפשו גינדי שדה דוב. מרגישים את הפרפרים בבטן? כל יום אני שומע משהו אחר על רכבים חשמליים. הוא ככה, זה ככה. אבל לא יודע מה לחשוב. צא מהלופ, תתקדם לליפ. לקחת ולא התחברת, החזרת. לראשונה בישראל, מתקדמים ל-SUV החשמלי של ליפ. לא אהבתם, תחזירו ותקבלו כסף בחזרה. מבצע כזה הזיה? עוד לא היה. לראות רחוק זה לראות כמה צעדים קדימה. במיוחד כשזה נוגע לילדים שלנו, חשוב לדאוג לעתיד שלהם כבר עכשיו. מגדל מציגה, מגדל for kids plus. ביטוח בריאות ופוליסת חיסכון שילוו אותם לאורך כל הדרך. הצטרפו עכשיו והבטיחו את העתיד שלהם ואת השקט הנפשי שלכם. היי! פיינדר, מה אתה עושה פה?